מה קרה אליי אוכל פתאום? תופס בה כאילו? מה הוא תופס? בכיסא. כן, בא לי בכיסא. קח רזווגון. לקחה לו? כן. לא, כי הוא לא לקח. אני מה הכרטיס שלי. נראה מה יקרה לך לא קח דוד שלום. לא, זה דוד שלום. הוא לא רוצה. בוא, דוד צלם אותה מלמעלה. דוד לא מעיק עליי. איך פה איזה קטע חברתי מעיק, נכון? לא, זה בלתי חופרי, לא? מה זה? זה בלתי חופרי. יש כאלה. ואני להפך, פחות ממני, לכן אני מתחילה. יש פה מלא חברים טובים, יש פה מלא משפחות, יש פה מלא אחים. נכון? אין קטע, מלא. זה מקום זה מודע יותר. לא, אבל שלי אנחנו נבוא ביחד בלי כאלה בבטר. אבל על הזמן. אתה מצאו לזה שתיים. מה, אתה עושה וידאו או זה? וידאו. הם מצאו לי שתיים למטה. היינו 3 מאחור, כאילו אני, דוד שלום עם הכיסא, אבל זה אותו דרך אחת. שני מהמחל? 2 גברים. הם התווכחו מי יעלה לאוטו. בסוף אף אחד לא עלה. בא לעלות איזה דוס. פתאום הוא רואה את המיטל. די, אני לא יודעת איך עושים עם זה. אני לא יודעת. טוב, סע. בסוף השני שהיה פחות דוס אמר לנו, טוב, סעו.